We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Oh, oh, oh. This is your birthday song. Oh, oh, oh. Celebration all night long. Oh, oh, oh. May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night could be יום הולדת 80 לסבתא גאולה! בואו נזדרז לפני שהיא בת 90! יום הולדת 80! הצילו דרך עליי! וויפי! וופה! אמא, מתי מגיעים למסיבה? אין לי כוח! יום הולדת! יום הולדת! יום הולדת! יום הולדת! This is your birthday. אני נמצא פה בחסידות גור, ומה שהולך פה זה לא להאמין. עשרות אלפים יונית, אם לא יותר, באו לחגוג ולרקוד בשמחתה של גאולה מן, חסידת גור ידועה שצרחה. And everyone feels right. Happy birthday to you. May all your dreams come true. Happy birthday. We sing happy birthday to you. And may all your dreams come true. יום הולדת שמח! סוף סוף הגיע היום. תגיד לי, ראית את סבתא אולי? חכה שנייה. איפה היא? איפה היא? איפה היא? הנה היא! ובכן, ברוכים הבאים ליום הולדת 80 של סבתא. האם אתה יודע מה המשמעות של יום הולדת 80? גבורות? בדיוק! גבורות! נכון מאוד, גבורות 80 שנה. בואו ונזכר ברגעים הגדולים של סבתא. אני גם רוצה לבוא, בבקשה. יש לך 3 שניות להתארגן, לא יותר. 1, 2, 3. ובכן יונית, אני נמצא פה בטקס האוסקר כאשר תום הנקס הולך להכריז על השחקנית הטובה ביותר. כידוע, השנה יש לנו מועמדת ישראלית וההתרגשות פה היא רבה. בואו נשמע אותו. Here are the nominees for Best Actress in a Leading Role. Susan Sarandon in Dead Man Walking. Sharon Stone in Casino. גאולה מן, The Role of סבתא in שלום כיתה א'. Emma Thompson in Sense and Sensibility. The Oscar goes to גאולה מן, שלום כיתה א'. באתי לבדוק מה שלום הנכדה שלי שמתחילה מחר כיתה א', וגם הבאתי לך מתנה לכבוד כיתה א', חפיסה לורדים עבים במיוחד. לורדים, תודה סבתא! מעולם לא ראיתי סרט כה מרגש. גבירותיי ורבותיי, אסור לשכוח שסבתא היא לא רק שחקנית מעוללה, היא גם טבחית מצוינת. הגפילטה פיש של סבתא גאולה. אני כל כך רוצה לאכול אותו. מה אני אעשה? שסבתא גאולה תכין את הגפילטה פיש? מה זאת אומרת? הרי ידוע שסבתא גאולה מכינה את האוכל שלה רק למשפחה שלה. אני יודע. אני אלך למסעדה הטובה בעולם והם יכינו לי את הגפילטה פיש. עכשיו כבר עלית על זה. עוד לקוח מבקש גפילטה פיש של סבתא גאולה. מה לא ברור לך?
אני מנסה להסביר לך את זה שנים כבר. מה? סבתא גאולה. אני מנסה לעשות את המתכונים שלה כבר שנים ולא מצליחה. לא מצליחה. סט חמל. אני מנסה לעשות את המתכונים. מה הבעיה? אני אף פעם לא מצליחה. הכל יוצא לי קומסי קומסה. נו, אני לעולם לא אצליח. אוקיי. בואו ונראה רבותיי איך הכל התחיל. מעניין מיהו חסיד גור בר המזל. או, ינקלה, בוא הנה התקרב. על החיים ועל המוות. כן, אדוני. ינקלה, אני מודאג קצת בקשר לגאולה. שמת לב שהיא מתנהגת קצת מוזר לאחרונה? מוזר? מה זאת אומרת מוזר? שרה לעצמה? חולמת בהקיץ? לא שמת לב? טוב, ובכן... ינקלה... אתה מסתיר ממני משהו? מסתיר? מה פתאום מסתיר? בקשר לגאולה? גאולה? מאוהבת? ניסיתי לעצור אותה, אבל היא לא הקשיבה לי. אמרתי לה להתרחק מליטאים. הם מסוכנים, הם מקלים. איזה ליטאים? ליטאים? אני אמרתי ליטאים? הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, בכרמילי אותן אסע, לכל מקום, בכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. ובכן, יש עוד הרבה דברים מופלאים שאפשר לומר על האישה הזאתי, ויש לי עוד הרבה בדיחות לא מצחיקות לספר כאן הלילה. אבל בסופו של דבר, כולנו התכנסנו לכאן היום בלילה בשביל לומר לסבתא דבר אחד. סבתא, הנה הדבר הזה. סבתא למזל טוב. סבתא, שיהיו המון שמחות וחתונות. אמן. סבתא, עד 120 והרבה בריאות. סבתא, יום הולדת שמח.
אנחנו אוהבים אותך כל כך.